שלום ילדים יקרים, ושלום גם להורים בבית. לי קוראים סיגל, ואני גננת בגן סביון, בעיר לוד. שמחה ומאוד מתרגשת לראות אתכם שוב בפעם השנייה. אז מה שלומכם ילדים יקרים? אני מקווה שכולכם בטוב שם בבית, ושבאמת התאמנתם על הנשימות, והקשבתם לנשימה שלנו, כמו שלמדנו בשיעור הקודם. היום אנחנו ניפגש שוב למפגש חדש, שיהיו בו תרגילים חדשים, נכיר תרגילים שיעזרו לנו גם הם לנשום טוב יותר, להרגיע את המחשבות שלנו, את הגוף שלנו ואת הלב שלנו. והיום במיוחד נתעכב על תרגילים שיעסקו בחושים שלנו. אז אני מזמינה אתכם לשבת ממש כמוני על הרצפה אפשר, על שטיח, ולקחת לידכם משהו קטן לאכול, תוכלו להניח אותו על הלשון, משהו שנתנסה בו בהמשך. יופי, אז בואו נניח ידיים, ידיים רגועות, פונות לשמיים, הרגליים נוגעות באדמה, בקרקע, הגב שלנו זקוף, זקוף. בואו ניקח נשימה טובה, טובה. נכניס אוויר דרך הנחיריים ונוציא אוויר החוצה. נכניס אוויר ונוציא אוויר. יופי, אני שומעת את הנשימות שלכם. ולא נשכח להשאיר מחוץ לחדר את כל המחשבות הלא נעימות, את כל מה שמפריע לנו, כל מה שמטריד אותנו, ממש מחוץ לחדר. ובואו נהיה ברגע הנהדר הזה כאן ועכשיו, אני ואתם ביחד, וננשום. מתחילים. התרגיל הראשון שלנו נקרא שק האוצרות. ממש כמו תרגיל הבלון, אנחנו נכניס בין כפות הידיים שלנו שק. זה יכול להיות שק דמיוני שאנחנו כרגע נדמיין אותו, נמציא אותו. בואו ניקח את השק. ולשק הזה אנחנו נכניס אוצרות מיוחדים שרק אנחנו רוצים ורק אנחנו בוחרים. זה יכול להיות משחקים, זה יכול להיות חפצים מהגינה, זה יכול להיות פירות, כל מה שתרצו לאסוף. אם יש לכם אוסף מיוחד, אתם יכולים לשמור בשק האוצרות. אז בואו נדמיין שאנחנו עכשיו פותחים את השק ומתחילים למלא אותו באוצרות שבחרתם. פותחים את השק, מרחיבים אותו, מכניסים את כל האוצרות, אפשר גם אוצרות מהטבע, ובואו נוציא אוויר ונהדק את השק, את השרוכים שלו. ועוד פעמיים, בואו נעשה את זה, ניקח אוויר. נמלא את שק האוצרות שלנו. נוציא אוויר ונסגור אותו. ועוד פעם אחת אחרונה נחשוב על כל הדברים שאנחנו רוצים להכניס לתוך שק האוצרות שלנו. אתם חושבים? אני רואה. קדימה. פותחים את השק, מכניסים לתוכו את כל האוצרות שאנחנו אוהבים כל כך. נוציא אוויר ונסגור אותו. עכשיו אני רוצה לספר לכם ילדים שאתם יכולים לשחק את המשחק הזה של שק האוצרות באמת באמת עם המשפחה שלכם, עם אמא או עם אבא או עם האחים, כל מי שנמצא בבית. אתם יכולים לקחת, אם אין לכם שק, אתם יכולים לקחת ציפה, או לקחת איזה תיק שאתם לא צריכים. אפשר גם שקית אטומה כזאת שלא רואים את הדברים כשמכניסים פנימה. אתם יכולים לקחת אותה, להכניס כל פעם בתורכם את הדברים החשובים שאתם רוצים להכניס לשק האוצרות, ואז להביא את זה למעגל משותף משפחתי, לשבת, וכל אחד בתורו יכניס את היד לתוך השק וימשש. הוא ירגיש מה יש שם בתוך השק? איך זה מרגיש לו? זה נעים לו למשש את הדבר הזה? את החפץ הזה שנמצא שם? אתם תיגעו בזה ואתם תחושו את המרקמים של זה. אם זה חלק, אם זה מחוספס, אם זה גדול, אם זה קטן. וכך, אחרי שתסיימו למשש, תשארו. מה זה הדבר הזה שיש שם בפנים בתוך השק של האוצרות? תשארו, תגידו מה אתם חושבים שזה? ובסוף המשחק תוציאו החוצה ותבדקו מה נכון ומה לא נכון. אם הצלחתם, נהדר. ואם לא הצלחתם, גם נהדר.
נהדר, שיחקתם והתנסיתם. אז אני רוצה, ילדים, להראות לכם את שק האוצרות שלי. שק האוצרות שלי מהגן. אני מאוד מאוד מתרגשת להביא את שק האוצרות שלי לכאן. ילדי גן סביון מכירים אותו. בתוך שק האוצרות שלי אני אכבאתי דברים, שמתי דברים שאני מאוד מאוד אוהבת, במקומות שאני מאוד אוהבת. ועכשיו אני אתאר לכם אותם, ואתם תצטרכו לשער מה יש לי בתוך השק. מוכנים? מתחילים. אני מכניסה את היד בזהירות, אני ממששת. זה משהו ממש ממש גדול. יש לזה צורה של משולש, וזה גם קשה. יש פה משהו שבולט. אני חושבת שאני יודעת מה זה. זה בטח איזה פרי של עץ, פרי סרק של עץ. רוצים שאגלה לכם? מה אתם אומרים? מה זה יהיה? תראו, זה אצטרובל של עץ אורן, עץ עם עלים מחתניים כאלה בצורת מחט, ואני כל כך אוהבת את העץ הזה, אני בכלל אוהבת להיות ביער, אבל עכשיו שאי אפשר, אני לוקחת את האצטרובל והוא מזכיר לי את היער. בואו ננוח את האצטרובל ונראה מה עוד יש בסק. מכניסה את היד ואני ממששת. יש פה גוף שושיות בדבר הזה. זה כבד וגם קשה. יש פה טיפה חול. אולי זה מהים? אתם כבר מנחשים בטח מה יש לי בתוך היד, נכון? בואו נוציא. אופס, תראו. תראו איזה אבן יפה. זה אבן מיוחדת. מלאה בחורים. אני באמת מצאתי אותה בים. אני מאוד אוהבת לטייל בים. אז הבאתי לי את האבן שתהיה לי למזכרת. איזו אבן יפה. ואחרון חביב, בוא נראה מה יש לי פה. מהצד הזה זה כאור, ומהצד השני זה ממש מחוספס. מהצד שזה כאור, זה חלק ממש, זה מרגיש לי חלק. גם פה יש חול. מעניין מה זה. אני מוציאה. אוי, איך אני מתרגשת. זה משהו שאני מאוד אוהבת. תראו, זו קונחייה שהבאתי מהים. בטח גר בה פעם, יש פה שתיים, שאחת חסרה, אבל בטח גר בתוך הסרטן. בטח זה סרטן נורא יפה. וואו, איזה קונחייה יפה. אז ילדים, זה המשחק. אני ממש ממש מזמינה אתכם להכין לכם שק כזה. אתם רואים, זה שק פשוט. אפשר לקשור אותו. ולשחק עם המשפחה. יופי, אז בואו נניח את השק שלנו רגע בצד, ונעבור לתרגיל הבא. ובתרגיל הבא אני רוצה להזמין אתכם לצאת איתי לטיול בספארי. אתם בטח אוהבים להיות בספארי, נכון? אתם בטח אוהבים להיות שם. אז היום אנחנו נצא בתרגיל הספארי לפגוש חיות. נפגוש כאן חיות, וכל חיה יש את החוש המיוחד שלה. אז בואו, צאו איתי להרפתקה. אתם יודעים לאיזו חיה יש חוש ריח מפותח? המפותח ביותר מכל החיות. אני אגלה לכם. אני הייתי בטוחה שזה כלב, אבל אז גילו לי שמדובר בדוב בכלל. לדוב יש את חוש הריח המפותח ביותר. הדוב יכול להרגיש ממרחקים אם יש משהו שמריח. הוא מרחרח משני הנחיריים שלו ומצליח לזהות מה זה. אז בואו נהפוך לדובים ועכשיו נרחרח. נעביר, ניקח אוויר דרך הנחיריים שלנו ונרחרח. אולי זה ריח של מאכל שמתבשל עכשיו במטבח? אולי זה ריח של דשא, כי השכן שלי בדיוק עכשיו קצץ את הדשא? אולי זה ריח של אדמה, אחרי שמישהו השקע אותה במים? וואו, איזה ריח נהדר. ואולי זה בכלל ריח של השכן שלי מלמטה, שיש לו פירות, יש לו עצי הדר, ועכשיו העצים שלו פורחים. יש ריח ניחוח כזה.
שאני רוצה לשבת במרפסת ולהריח אותו כל היום, אז בואו נריח אותו. כי עכשיו זה ריח של אביב, זה ריח מיוחד. איזה ריח נפלא. יופי. ועכשיו אנחנו נהפוך להיות מלך העופות. יש לנו מוטת כנפיים רחבה, אנחנו יושבים על הצוק הגבוה, ויש לנו שתי עיניים חדות, חדות שמסתכלות אל האופק, וחוש ראייה ממש מפותח. הנשר יושב לו על הצוק ואומר, מה אני רואה שם? אני רואה שם אולי ענן? בואו נעזור לו ילדים. מה אתם רואים שם? אולי אני רואה ממרחקים באופק את הים הכחול שאני כל כך אוהבת? וגם בית קטן קטן קטן, כי ממרחקים רואים הכל קטן. ואולי עוד המון דברים, תמשיכו לדמיין. אל תשכחו לנשום. תקחו נשימה עמוקה ועכשיו נסתכל ממש מקרוב. בואו נסתכל מקרוב. אנחנו נשארים שמסתכלים מקרוב עכשיו. ונראה אולי את האבן הזאת הקטנה. ואת השטיח. ואולי אם נסתכל היטב וגם ננשום, נראה את קצה האף שלנו. נכון? יופי. ואנחנו נעבור לחוש הבא. החיה הבאה, אתם בטח מכירים אותה. החיה הבאה, סיפרנו עליה בגן סיפור. סופר ג'ף, האטלף שהציל את העכברונים מהחתול הרשע. סופר ג'ף, שהוא האטלף, יש חוש שמיעה מצוין. הוא שומע ממרחקים. קולות שאנחנו בכלל לא שומעים. הוא שומע רחשים קלים מרחוק. אז בואו נהפוך להיות הטלפים, נגייס את כוח, נהיה בטמנים, נגייס את כוח ההטלף שלנו ונקשיב. אמא ואבא יכולים לפתוח לכם רגע את החלון ואתם תוכלו לשמוע קולות שם מבחוץ. אולי נשמע קולות של מים, אולי נשמע ציפור שמצייצת, כי עכשיו הציפורים אוהבות לצייץ באביב. ואולי נשמע מישהו מדבר או צוחק. איזה יופי, איך אתם מקשיבים יפה. קחו נשימה עמוקה עמוקה. שימו לב מה קורה לכם לנשימה, תוציאו אוויר. ועכשיו בואו נהיה רגע בשקט ונשמע אלו קולות אנחנו שומעים בתוך החדר. אולי אנחנו שומעים, רגע אם נקשיב היטב, שומעים קולות של המקרר, כי לפעמים המקרר משמיע קולות, או השעון מתקתק, טיק טק. אולי אנחנו נשמע את אח שלנו בחדר, אולי הוא שומע מוזיקה שמתנגנת, ואולי אם נקשיב יפה, נצליח לשמוע את הנשימה שלנו. בואו ניקח נשימה עמוקה. נשמע את הנשימה שלנו ונוציא אוויר. יופי. ועכשיו, אחרי שהיינו הטלפים, הגיע הזמן שניפגש עם חוש מישהו שלנו. בואו נהפוך להכבישים, שיש להם 8 רגליים, ונעמוד על הרגליים, ולמשש בעזרת הרגליים וגם בעזרת הידיים, למשש את המקום שאנחנו נמצאים בו, למשש את השטיח, למשש את הרצפה, אפשר גם וגם, ונרגיש שהרצפה קרה, והשטיח ממש חמים. נמשש ונמשש. אפשר למשש גם את הפנים שלנו ולהרגיש כמה הן נעימות ורגועות. ונחזור לאט לאט לשבת. ואני רוצה לספר לכם ילדים שהחיה האחרונה, שיש לה חוש טעם מעולה, יכולה להריח, היא יכולה לטעום הכל. יש לה 100,000 ניצני טעם על הלשון שלה. והיא הספמנון, כמו שאתם רואים. הספמנון חי בים. יש לו חוש טעם מיוחד. אז בואו ניקח את המאכל הקטן שביקשתי מכם להביא. נסתכל עליו בעזרת חוש הראייה. בואו נשמע אותו. בין הידיים שלנו נמולל אותו.
ונשמע אם הוא משמיע איזשהו רחש. בואו נריח אותו. איזה ריח נעים יש לו למאכל הזה. ורק בסוף, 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 נניח אותו על הלשון. תניחו את המאכל שלכם. הנה, אני הנחתי, אבל רגע אני אדבר. ילדים, אל תלעסו אותו. תנסו לשער מה הטעם שלו, בלי ללעוס. יופי. ועכשיו, תלעסו. נהדר. ואחרי שתלעסו, תוכלו להרגיש את הטעם הנהדר של המאכל שבחרתם. אולי זה טעם מתוק, אולי זה טעם חמוץ, אולי זה מלוח. לא יודעת, אתם תגידו. איזה יופי של טעם. אז ילדים, אנחנו השתמשנו בכל החושים ופגשנו המון המון חברים. אז תודה רבה לדובים ותודה רבה לנשר, לעטלף, לעכביש ולספמנון. ועכשיו בואו נסיים בהרפיה. נשים את הידיים על הברכיים. הידיים פונות לשמיים. מסתכלות לשמיים והרגליים נוגעות באדמה. נעים לנו לשבת, אנחנו רואים שנעים לנו, מרגישים שנעים לנו. מותחים את הגב, כאילו מעלינו יש חוט שמושך לנו את עמוד השדרה ואנחנו זקופים מאוד. נעים לנו, בואו ניקח נשימה אחת טובה טובה. נכניס אוויר ונוציא אוויר. נהדר. גם התרגיל הזה של ההרפיה, מי שנעים לו יכול לעצום עיניים. ומי שלא, יכול להתמקד בנקודה אחת. הם יכולים להתמקד באבן, באצטרובל, במה שתבחרו. ואנחנו מתחילים. קח נשימה טובה, טובה, עמוקה, עמוקה. ונוציא אוויר מהפה. ועכשיו אנחנו מתחילים לדמיין. שאנחנו הולכים למקום בטוח. המקום הבטוח הזה נעים לנו מאוד מאוד להיות בו. שם אנחנו אוהבים, שם אנחנו מוגנים. כיף לנו במקום הבטוח הזה. אנחנו יכולים לדמיין אותו. הוא יכול להיות לגמרי דמיוני, הוא יכול להיות משהו שאנחנו מכירים. הוא יכול להיות בהמון המון אור. אבל אם נבחר, הוא יהיה קצת מאומם וחשוך. הוא יכול להיות בטבע, והוא יכול להיות בבית שלנו, במקום הבטוח שלנו. ועכשיו אנחנו נתבונן סביב במקום הבטוח, ואנחנו נראה צבעים, ואנחנו נראה צורות, ונסתכל על כל המקום, על כל המראות שיש שם, בעיניים שלנו. נראה הכל. ואנחנו נשמע קולות במקום הבטוח. אנחנו נשמע אולי מים מפחפחים, ואולי נשמע איזה ציפור שעברה בדיוק וצייצה לה שיר מזמור. אולי נשמע את הרחש של העלים. כל פעם שנלך נעשה צעד ועוד צעד, נשמע את הרחש של העלים שאנחנו נדרך עליהם. ואנחנו נבדוק איך הלב שלנו מרגיש. אנחנו נבדוק שהוא כאן, רגוע. נשים לב לנשימה שלנו, איך היא נרגעת, הולכת ונרגעת, הולכת ונרגעת. ואנחנו גם נריח. נריח. יש פה ריחות שאנחנו מריחים במקום הזה. אולי זה ריחות שאנחנו בכלל לא מכירים, ריחות חדשים. אולי זה ריח שאנחנו מכירים ואוהבים. וואו. התגעגענו לריח הזה. איזה ריח נהדר, איזה ריח נהדר. ועכשיו, ממש לפני שנחזור מהטיול שלנו למקום הבטוח, אנחנו ניקח מצלמה. אבל זאת תהיה מצלמה מיוחדת במינה. מצלמה שמצלמת הכל, ששומעת את מה שאנחנו שמענו, שמריחה את מה שאנחנו הרחנו. אפילו תואמת ורואה את כל מה שאנחנו ראינו. נסתכל רגע במקום הבטוח שלנו
נצלם תמונה כזאת יפה שתהיה לנו בזיכרון, נשמור אותה היטב בפנים, ומיד ניקח אותה ונשים אותה בלב, בלב שלנו. נשמור אותה שם, וכל פעם שאני רוצה להיזכר בה, נוכל להוציא אותה מהמגירה של הלב שלנו, ולהיזכר במקום הטוב והבטוח שהיינו בו. ניקח נשימה טובה ועמוקה, נשימה מהלב שלנו שמרגיעה לנו את כל הגוף, את כל האיברים, את כל השרירים, מגרשת את המחשבות, ואנחנו כאן ברגע הזה עכשיו. ולאט לאט נחזור אל החדר, נזיז את האצבעות, נזיז קצת את הגב, את הראש, ואפשר לפקוח עיניים ולחזור אליי. ואני רוצה להגיד לכם תודה, ילדים יקרים שהייתם איתי, ששוב עזרתם לי להירגע, עזרתם ללב שלי ולנשימה שלי להפוך להיות יותר רגועים. תזכרו שהנשימה היא החברה הטובה שלנו באמת, ושכל פעם קשה לנו, הוא עצוב או מכעיס לנו, אנחנו נושמים, אנחנו נרגעים ועוצרים, לא ממהרים להגיב. תעשו את התרגילים שלמדנו ביחד כאן כל יום, יחד עם ההורים שלכם. תודה רבה ולהתראות ילדים. תעפתם.